תודה רבה לשרה אורית סטרוק, שתמשיך להוביל משימות לאומיות חשובות, מגוונות, וביניהם הקמה של יישובים חדשים רבים נוספים. תנועת נחלה, ביחד עם גרעין רמת ארבל, בגליל, הקימו לפני קרוב לשנה יישוב חדש הנקרא רמת ארבל בגליל התחתון. יהוד הגליל, הקמת יישובים חדשים ביהודה, שומרון, בגליל ובנגב, הינה משימה לאומית ראשונה במעלה. השר יצחק וסרלוף, הקידום המיידי של רמת ארבל ושל הפרחת הנגב והגליל הוא אתגר המונח לפתחך בעצם ימים אלו. ואין ספק שאתה אכן תעמוד באתגר זה ובאתגרים רבים נוספים. יצחק, בבקשה. אנחנו מתבשרים על מותה להירצחה של אמא של משפחת די, לאה די, שמקום דמה. ואעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי. ובכל דור ודור אנחנו מרגישים את הכאב של ההתבוססות בדמים. הכאב הזה צורב ומפלח את ליבנו הפועם באהבת עמנו. אז אנחנו אוגרים כוחות, ומתוך אותו כאב, אותו כאב עמוק, ממשיכים. כי אי אפשר לעצור, פשוט אי אפשר. אנחנו צריכים להמשיך לבנות את ארצנו, להמשיך להתאחד בתוכנו, ולהמשיך לשאוב כוחות משרשרת הדורות שהתמסרו לחזון הציוני, ותחזנה עינינו בשובך לציון, עינינו חוזות. אנחנו הדור שזוכה להיות כאן בארץ ישראל, לא באירופה ולא בארצות הברית, כאן ממש. כגודל השליחות שעל כתפנו, כך גודל האחריות. האחריות היא לא לתת דומי לנו, לא לשבת בשקט בתוך עצמנו, אלא לנוע קדימה, להרחיש את צעדנו אל מול התקופה האדירה שמולנו. זו אחריות אישית, זו אחריות קבוצתית, זו אחריות מדינית. רק לא לעצור, רק לא להרים ידיים. ההתמדה היא כלי הנשק החזק ביותר של המנצחים. מי שיתמיד יותר במאבק הזה, ינצח. ובכן רבותיי, אנחנו הולכים לנצח. 2000 שנה מאז גורשנו מארצנו. אנו מתמידים, אנו חולמים על שיבה הביתה. אבותינו הזילו דמעות ועברו פרעות וזוועות, אבל המשיכו לחלום. יש לי חלום. אני חולם על התיישבות שכל כולה מוכשרת ומפותחת. לא אחרי פיגוע חלילה, לא אחרי רצח, אלא לכתחילה, בגאון, כי זו ארצנו. יש לי חלום. אני חולם על הקמת יישובים חדשים ביהודה, שומרון ובנימין, בנגב ובגליל. יישובים פורחים שבו נראה ילדים הולכים יחפים בגינות, ונראה זוג הורים יושבים במרפסת ומולם הנוף המריב והם שואפים אוויר פסגות. יש לי חלום שכאן, במקום הזה, ביישוב אביתר, אנחנו נוכיח לעולם כולו ובעיקר לעצמנו, שארץ ישראל נקנית בגאווה יהודית, בזקיפות קומה ובכבוד לאומי. איסורים כבר עברנו מספיק. כאן, במקום הזה, אנו נרים את דגל ישראל גבוה ונאמר, זה הבית שלנו. ובכן, בכל הכבוד, אברהם אבינו לא טייל ברמת אביו. הוא היה בשכם. הוא טייל באלון מורה. הוא היה מתנחל. ועוד יש לי חלום, חלום אחד, שבנינו ובנותינו יזכרו תמיד שאין לנו ארץ אחרת, גם אם אדמתנו בוערת. פיסה של חלום אני זוכה להגשים בשליחות שניתנה לי על ידי ממשלת ישראל להסדרת ההתיישבות הצעירה. זה בנפשנו, זה בסמכותנו, וזה יקרה בקרוב מאוד בעזרת השם. ודאי. כמובן גם רמת ארבל
כפי שמהירים לי פה, אנחנו נביא הצעת מחליטים, החלטת ממשלה בקרוב. אני נפעם מהכמות האדירה של האנשים שכאן, אוהבי ארץ ישראל, שכולם נקמצו באולך לאביתר. אני רוצה להודות לגרעיני ההתיישבות של תנועת נחלה, על הארגון של העצרת החשובה הזו. אני רוצה להודות לחברי יוסי דגן, יור מועצת שומרון, שנלחם יחד איתנו לחיזוק ההתיישבות. תודה רבה לכולכם. עם ישראל חי. תודה רבה לשר יצחק וסרלוף, שבאמת אנחנו מקווים לחגוג ככה, להביא שוב 40 אלף איש בקרוב ממש לחגיגות של רמת ארבל בגליל. כל אחד ואחד מאיתנו כאן יגיד היום, אני אגיע לחגיגות. אנחנו מצפים, השר יצחק, לראות החלטת ממשלה להקמת היישוב רמת ארבל ממש ממש בקרוב במיידי. לפני שנה וחצי, כאשר עלינו לכאן לאביתר, אחד הרגעים המרוממים שהיו, הייתה תפילת ראש חודש סיוון, בעם רב, בניצוחו של הרב שמואל אליהו, אשר מלווה את ההתיישבות בכל אתר ואתר, כמו שמלווים תינוק, מלידתו, דרך גידולו, ועד לבגרותו. הרב אליהו, בבקשה.